שלום לכולם. אני הולך לעשות לכם עכשיו הדרכה קצרה על האפליקציה של כהלי תורה. פתחתי את הטלפון שלי, כרגע אתם רואים את הטלפון שלי מול במסך שלכם, ואני אכנס לאפליקציה של כהלי תורה. זאת האפליקציה, לוחץ עליה והיא נפתחת. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות הוא להתחבר לאפליקציה. בשביל להתחבר לאפליקציה אנחנו מכניסים את האימייל והסיסמה, אותם פרטים כמו שנכנסים באתר, אותו דבר מכניסים גם פה. אני אכניס את האימייל והסיסמה שלי. ונכנסנו לאפליקציה. כמו שאפשר לראות, יש לנו כפתור גדול באמצע. הכפתור הזה הולך להשתנות לנו מדי פעם, ואני אסביר בהמשך מה כל פעם צריך לעשות עם הכפתור הזה. בצד שמאל יש לנו כפתור של התפריט. בתפריט יש לנו עוד כמה פריטים. דבר ראשון, שנכנסנו לאפליקציה פעם ראשונה, בעצם אנחנו מזהים שאין לנו אף סטודנטים באפליקציה. זאת אומרת, אין לנו אף תמונה של תלמיד, של אברך, באפליקציה. בשביל שיהיה לנו את האברכים האלה, אנחנו חייבים, כדי שנוכל בעצם לדווח נוכחות, אנחנו חייבים שיהיה לנו קודם כל את האברכים בתוך האפליקציה. או יותר נכון, תמונות של האברכים בתוך האפליקציה. אז דבר ראשון, אני נכנס, לוחץ על הכפתור Add Students. זה בעצם ייכנס לי לטבלת כל האברכים שלומדים אצלי. כמו שאתם רואים, כרגע אפשר לראות שיש לי פה מספר אברכים. בעצם גם אתם, כשתיכנסו לתוך האפליקציה, אתם תראו פה ישר את האברכים שלכם. אפשר לראות שאין תמונה לאברך. זה השם שלו, אוקיי? והמספר טלפון שלו, והאימייל שלו. ואז יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, הכי פשוטה, היא פשוט לצלם את האברך. אני נכנס ל-Add Picture. וקופץ לי הודעה שאומרת לי האם אנחנו מאשרים לאפליקציה לקחת תמונה של התלמיד. חייבים ללחוץ על אלאו בשביל לאשר לאפליקציה לעשות את זה. אחר כך האפליקציה מבקשת ממני עוד אפשרות, האם אתה מרשה לנו להיכנס ולקחת תמונות מתוך הגלריה? אם אנחנו רוצים להעלות תמונה מתוך הגלריה, גם זה אפשרי. וגם על זה אני לוחץ אלאו, ואז נפתח לי בעצם המצלמה. כמו שאפשר לראות, המצלמה כרגע עובדת. במרכז המצלמה יש לנו מעין סימון של פנים של בן אדם. ואז בשביל לקחת את התמונה, אני בסך הכל מה שאני צריך לעשות זה לקחת תמונה של הבן אדם. אני יכול להפוך את המצלמה, תוכל לראות אותי, ואז אני פשוט מכניס את הפרצוף שלי לאזור שבו צריך לצלם, ולוחץ באמצע פה על לקחת את התמונה. אוקיי? כרגע מה שקורה, אנחנו מחפשים, המערכת מחפשת פרצופים, והיא מצאה את הפרצוף שלי. אני צריך ללחוץ על הריבוע, על הריבוע בעצם שנוצר כאן, בשביל להגיד לאפליקציה שזה באמת הפרצוף שאני רוצה להוסיף. נלחץ על זה. מה שקורה עכשיו זה הוא שומר את התמונה שלי בתור אברך מספר 1. נלחץ אוקיי. ואם ניכנס חזרה, אפשר לראות כאן עכשיו את התמונה שלי, בגלל שאני אברך מספר 1. אם אני רוצה לעדכן את התמונה, אם התמונה לא טובה או משהו כזה, אני יכול שוב פעם ללחוץ על Update Picture. אפשרות נוספת היא שבתוך האתר אינטרנט כבר קיים לנו תמונה, כבר העלינו פעם תמונה. אם כבר העלינו פעם תמונה, אז יהיה כתוב לי כאן בצד ימין Update from Server. הכפתור הזה קיים אך ורק אם אנחנו מזהים שכבר יש תמונה באתר שלנו. אם אין שם תמונה, לא יהיה פה את הכפתור הזה. זה מזהה כרגע שיש תמונה, אז אני יכול ללחוץ כאן Update from Server. מה שקורה זה שעכשיו האפליקציה הולכת לשרת, לוקחת את התמונה ו
מעדכנת לי כרגע את התמונה של הבן אדם. כמו שאפשר לראות, יש פה עוד בן אדם, ואני יכול לעשות באותה צורה על כל האברכים. בואו נעדכן כרגע את האברכים הנוספים שיש לנו פה, רק בשביל הדוגמה. אוקיי, כרגע שימו לב, קיבלנו הודעת שגיאה. ההודעה הזאת היא בעצם כתוב בה שנמצא כבר פרצוף דומה לפרצוף שקיים לנו כבר כאן. אפילו יותר מזה, כתוב לנו פה אפילו שאנחנו בטוחים ב-97% שזה אותו בן אדם. אוקיי? זאת אומרת, בעצם אנחנו מזהים כאן שכבר התמונה של הבן אדם הזה כבר קיימת. אי אפשר להכניס תמונה לאותו אברך פעמיים. כאילו לעדכן אברך אחר, שכאילו התמונה שלו היא התמונה שכבר קיימת. אוקיי? זאת ההודעת שגיאה כרגע שקיבלנו. בכל אופן, כרגע אפשר לראות שיש לנו כאן מספר אברכים. זה האברכים שכרגע קיימים לי, וזה הדבר הראשון שהייתי צריך לעשות. נחזור חזרה, אני לוחץ פה על הכפתור חץ, בשביל לחזור חזרה למסך הקודם. עכשיו שימו לב מה קרה בכפתור הגדול באמצע. בכפתור הגדול באמצע פתאום יש לי עכשיו add lesson. אני צריך להוסיף בעצם שיעור. זאת אומרת, אחרי שיש לי תלמידים, אם אני עכשיו אפילו אסגור את האפליקציה, בואו נסגור אותה. וניכנס חזרה. שימו לב שעכשיו הכפתור שיש לי כאן הוא להוסיף שיעור. זה לא אומר שאני לא יכול לעדכן עוד פעם תמונות. תמיד אני יכול לעדכן את התמונות של התלמידים, אם חסר לי תמונה, או אם תלמיד עזב ויש תלמיד חדש, או כל מיני דברים כאלה. תמיד אני יכול ללחוץ בתפריט בצד שמאל למעלה. אני מקבל פה user list, שזה בעצם רשימת המשתמשים שלי, רשימת האברכים שלי. ותמיד אני יכול לחזור חזרה, ולעדכן את התמונות של האברכים. אבל כרגע שימו לב שיש לנו במסך הראשי כפתור גדול add lesson, שבעצם אומר יש היום שיעור, בוא תוסיף בבקשה את השיעור. אני אלחץ על הכפתור הזה, וכמו באתר, אני גם פה צריך להכניס את הזמן של השיעור ועל מה השיעור. אז נכניס פה lesson time. נגיד שהשיעור שלי מתחיל ב... אני יודע, אני אעשה רק בשביל הבדיקה, זה רק משהו שאני יכול לעשות כמובן, אני אעשה שהשיעור מתחיל קצת קודם, כדי שתראו מה קורה בעצם במהלך השיעור. 15... אוקיי, ו-end time, שזה בעצם מתי נגמר השיעור, השיעור הולך להסתיים נגיד ב-6 ו-7. וחצי. אוקיי, אז הכנסתי שהשיעור שלי הוא מ-5 עד 7.5, ואני מכניס על מה השיעור. אז בואו נגיד בדיקה של המערכת, בדיקה של המערכת. אוקיי, אני עושה save. ועכשיו, בגלל שאנחנו כרגע באמצע השיעור, אז יש לי אפשרות להוסיף את הדיווח, דיווחי נוכחות. אני לוחץ על Add Attendance, ונפתחת לי המצלמה, שבה בעצם אני אמור עכשיו, המערכת עכשיו אמורה להתחיל לזהות תלמידים. מה שאני אמור לעשות עכשיו, זה לקחת את הטלפון שלי, ולעבור על פני הפרצופים,
של האברכים שנמצאים בשיעור, ואז המערכת מתחילה לזהות אותם. בוא נעבור רק רגע אחד על הפרצוף שלי. שימו לב שהוא זיהה, אברך מספר 1. אוקיי, אפשר לראות כאן שאברך 1, יש עליו שתי ויים. אוקיי, וי הראשון אומר שהוא זיהה אותי, והוי השני אומר שהוא גם עדכן את הנוכחות שלי בשיעור. אוקיי, כמובן שאפשר באותה צורה גם לעשות מצלמה הפוכה. ואפשר לראות פה למטה שהטוטל אטנדנס, סך הכל אנשים שנמצאים בשיעור, הוא 1 מתוך 11. זו חזרה אחורה. כל עוד השיעור, כל עוד אנחנו בערך באמצע השיעור, או עד אפילו חצי שעה אחרי השיעור, אנחנו יכולים להוסיף אטנדנס. ברגע שיעבור החצי שעה הזאת, אני כבר לא יוכל להוסיף אטנדנס דרך האפליקציה. מה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה את ה-attendance list שלי, שזה בעצם הרשימה של כל הדיווחים שעשיתי. פה יש לי יומן כזה שאפשר לראות את כל הדיווחים שעשיתי. אז יש לנו פה למשל שזה התאריך היום, השישי, השישי ל-12, אפשר לראות שיש לי כאן 1 מתוך 11, כאשר אני יכול ללחוץ על הדבר הזה ולחזור חזרה לקחת דיווח. אני יכול גם לראות דיווחים ישנים שנעשו, למשל, לא יודע, אני אקח למשל בנובמבר, אפשר לראות כאן למשל, היו לי דיווחים למשל בשני לנובמבר, 5 מתוך 12 ינחחו, אני יכול להיכנס ולראות מי נכח. זה החמישה אברכים שנכחו בשיעור. נחזור חזרה אחורה. עכשיו, אם אני רוצה להתנתק, אני פשוט לוחץ פה למטה על log out ומתנתק, כדי שאף אחד אחר לא יוכל לפתוח את האפליקציה בלי להיכנס עם הזדהות מלאה. זהו, זה בקצרה מאוד הדרכה שאני עושה כרגע. אם יש עוד שאלות, תמיד אפשר ליצור קשר עם כוללי תורה ולשאול אותם. תודה רבה.